שלום לכולם, קוראים לי תום ואני רוצה להציג בפניכם את הפרויקט חקר התנועה שעשיתי בהנחיית הסטודנט או הסטודנטית שהנחו אותי. קראתי לפרויקט נפילה חופשית, מה מאפיין את התנועה של מנג'ט שמשוחרר ממנוחה. אז כמו שאתם יכולים לראות בסרטון, אפשר לראות מנג'ט, קפקייק בלי העוגה, שמשוחרר ממנוחה ונע בעיקר כלפי מטה. ניתן לזהות בתנועה גם תנועה אופקית, אך היא נעשית במרחקים קטנים משמעותית מהמרחק האנכי שהמנג'ט עבר. הייתה לנו הבחנה ראשונית שמאחר שהמנג'ט החל את תנועתו ממנוחה, הוא האיץ. אז מטרת החקר שלנו הייתה לאפיין את התנועה האנכית של המנג'ט ולנסות לאתר חוקיות בתנועה שלו. ומההבחנה שלנו ניסחנו גם את שאלות החקר. האם המנג'ט מאיץ בתאוצה קבועה? אם כן, האם תאוצתו שווה לתאוצת הכובד על פני כדור הארץ? ואם הוא מאיץ בתאוצה משתנה, כיצד התאוצה והמהירות שלו משתנות כתלות בזמן? אז כדי לענות על השאלות האלה השתמשנו בטראקר, וכהכנה הגדרנו קודם כל, קיילנו את הזמנים, לפי 30 פריימים לשנייה, תדירות הצילום של הסרטון, ואת המרחקים באמצעות סרגל שהאורך שלו 1 מטר, כמו שאתם יכולים לראות בתמונה. קבענו מערכת צירים שבה ציר Y מכוון אנכית מטה לצורך הנוחות, ועשינו מעקב אחר מיקום הגוף תמונה אחר תמונה באמצעות הטראקר. אז הנה גרף המיקום האנכי שקיבלנו כתלות בזמן עבור תנועת המנג'ט. אפשר לראות בגרף שעד 0.6 שניות שיפועי המשיק לגרף המיקום האנכי כתלות בזמן גדלים עם הזמן. הנה. אז אפשר להסיק מכך שגודל וקטור המהירות הלך וגדל עם הזמן. כלומר, למנג'ט יש תאוצה בכיוון התנועה כלפי מטה. לעומת זאת, אחרי 0.6 שניות, השיפוע של הגרף כמעט לא משתנה. אז אפשר להסיק מכך שהמנג'ט מגיע למהירות קבועה, כי מדובר בגרף המיקום כתלות בזמן. בעזרת פונקציית הפיט בטראקר ניתן למצוא את המהירות הקבועה בפרק הזמן שאחרי 0.6 שניות, ויוצא שהיא שווה לבערך 2.14 מטרים לשנייה. כלומר, בפרק הזמן הזה המנג'ט ירד כ-21 סנטימטרים בכל עשירית שנייה. אז ניתן להסיק את המסקנות הבאות. קודם כל, מהירות המנג'ט כלפי מטה הולכת וגדלה כפונקציה של הזמן, עד שהיא מגיעה לערך קבוע ששווה לבערך 2.14 מטרים לשנייה. התאוצה של המנג'ט מכוונת כלפי מטה, כי המהירות כלפי מטה הולכת וגדלה. אולם, גודל התאוצה הולך וקטן, עד שהתאוצה מתאפסת והמנג'ט ממשיך לנוע במהירות קבועה. ניתן להסיק בעזרת החוק השני של ניוטון, שעל המנג'ט פעל כוח נוסף מלבד כוח הכובד, ובכיוון מנוגד לו, כלומר כלפי מעלה. כי אם רק כוח הכובד היה פועל עליו, הוא היה נע בתנועה שוות תאוצה. הגודל של הכוח הנוסף הלך וגדל עם הזמן, עד שהוא ממש השתווה לו, לגודל של כוח הכובד, ומהרגע הזה המנג'ט התמיד, כלומר הוא המשיך לנוע בתנועה שוות מהירות. אז ניתן לשער שהכוח הנוסף שפעל על המנג'ט הוא התנגדות האוויר, והתנועה של המנג'ט במובן הזה דומה לתנועה של צנחן שצונח לארץ. אז עד כאן ניתוח התנועה של המנג'ט, ואני מקווה שנהנתם ולמדתם.